צוות בי יוצאת לרחובות העיר בשביל למצוא את השפם והזקן המושלם. לתמוך במובמבר ובריאות הגבר. לאלן, זה תומך אמיתי. היי! היי. אתה יודע במקרה מה זה מובמבר? נובמבר. מובמבר. מובמבר. לא. לא. זה בטח משהו עם נובמבר. Of course. Of course. What did you hear about it? That protects your balls if you grow a mustache. Yeah, that growing mustaches, growing mustaches are actually like a way to immunize yourself from testicular cancer. So you just do it once in your life and you're pretty much golden. זה כשגברים להזדהות עם הפרוסטטה לדעתי, נכון? נכון, כל הכבוד, נכון. יפה, יפה. ואתה נראה לי שאתה מזדהה כאילו... אני מזדהה כל השנה קודם כל, אבל שם זה העניין של השפם. נכון. אבל גם הם המציאו את הקטע של מובמבירד. די. Every single one of us grows their hair differently and people of all genders have insecurity. They be feeling afraid, like how will I get laid? Wish I had a hairy chest that looked like a mermaid. Oh no, you're homemade. All natural ingredients, hair or no hair, you are beautiful, I'm seeing ya. אתם יודעים במקרה מה זה סרטן ההרמונית ואיך לבדוק את הסרטן הזה? לא יהיה לי מושג. אתה לא יודע? זה רמז. מכניסים אצבע לתחת. כל הכבוד! When was the last time... What was the last question? When was the last time you checked out your balls with a purpose? Well, it's pretty much every morning for 5 minutes before I take a shower. Yeah, there's always a period of investigation. Wow. Yes. That sounds good. That's a... Honesty. עוד שאלה, עוד שאלה, אוקיי. מתי בחור צריך להיבדק בפעם הראשונה לסרטן הזה? שיש לו הזדמנות. יפה, כמה שיותר מוקדם. I'm the baddest rapper, I know that for show. I hail from the slimy dirty streets of Soho. חידון הזה פרסים. לגמרי, אתה כבר זכית. אז לאלן, ב-30 בנובמבר אנחנו מארגנים אירוע שזה אירוע התרמה ומעלה מודעות לגבי סרטן ההרמונית ותומך במובמבר פאונדיישן. אז אנחנו נשמח אם תגיע, נראה לך שתבוא לברך אותנו עם השפם המרהיב שלך? כן, נראה לי לגמרי. מדהים. Oh my god! Oh shit! Can I touch it? אוקיי, אני חושבת שמצאנו את הזוכה שלנו. לאלן, הזקן הכי מרהיב בעיר. והשפם, אם תסתכלו, יש קצת כזה בשפם. לגמרי. אז תקשיב, איך קוראים לך? דוד. דוד, מדהים. איך קוראים לך? אני קאטי. קאטי. מה קורה? את תקשיב, אתה פשוט... וואו. תודה רבה. כמה זמן אתה מטפח את הדבר היפה הזה? שנתיים, שפם אבל משהו כזה חצי שנה, 8 חודשים. וואלה. ווואלה, רק שתדעו לכם שבזכותכם עכשיו, אז כאילו, העליתם קצת המודעות, אצלי לפחות. ויש, ניצחון. אז אם אני תעשה לנו קצת פונדרינג בירד כזה. Hair everywhere, try to hide with underwear, it's still there, don't gotta stare, silence from my eyes, media be telling lies, as if it isn't real, we don't see it on TV, armpits are like beards, they can look the nicest, shaven or grown.